אנחנו רוצים להגיד שלום ובוקר טוב לדנה ועמית כץ, הזוג היפה והנחמד הזה. אני מכירה אותם כבר כמה שנים אחורה. ככה התוודעתי לסיפור המיוחד הזה. עצם התמונה מדברת בעד עצמה. עמית הוא חוזר בתשובה, היום חסיד. ברסלב. ברסלב. ודנה היא לא חוזרת בתשובה. היום חסידת אהבה ושלום וסיכוי לביחד. רגע, כשהכרתם הייתם שניכם מה שנקרא בצד של החילונים? חילונים למהדרין. בצד העדה החילונית. ואז התחלת במסע שלך מה שנקרא אל השם. כן. וספר על התהליך ומה אמרה דנה ואיך זה היה. תהליך קצר מאוד. באתי. אותו חודשיים נראה ככה. מה קרה בעצם? מה קרה? מה היה לך רע? האמת ש... פשוט באתי, גרנו בחול, באתי לארץ, קיבלתי ברכה לעסק שפתחנו, והברכה הולידה פתאום איזושהי פקיחת עיניים, התחלתי לראות את מציאות השם בעולם. קשה להסביר את זה במילים, זה סיפור ארוך. כאילו ברק יקע בך בעניין, לא? ברק יקע בי לגמרי. פשוט הבנה ברורה שמישהו מנהל את העניינים, ויצאתי למסע לחפש מי זה מי שמנהל. היו לכם כבר ילדים אז? שניים. אחת ושמונה תשיעות. ואמרת לדנה, דנה, תקשיבי אהובתי, אני עולה על רכבת שנוסעת לכיוון הזה. אז ככה, אתה אומר לתומת, הוא נראה עדיין חילוני לגמרי, הוא אומר לי, תומת, אני בעצם חילוני ואני הולך להיות חרדי. זאת אומרת, כשאני עדיין עם הכי חילוני שיש, אני צריכה... עכשיו אנחנו מדברים פה בצחוקים וזה, אבל זה רגע נורא קשה. זה כאילו, האהוב שלך משנה את פניו. הוא צריך עכשיו להתחיל לעשות דברים שמשנים את כל עולמכם, את החינוך, את השבת, את האינטימיות. כן, אני חושבת עוד לנקודות קטנות כאלה של אדם אינטליגנט. אני חושבת שהייתי במקום כל כך רגשי, וגם זה עצוב לי להגיד, אבל הייתי שטופת מוח נגד דתיים וחרדים, שעצם זה שהוא הודיע לי שהוא מאמין בכלל, בכלל לא דמיינתי חינוך וזה, אמרתי, מה, הוא... זהו, הוא איבד את השכל, זאת אומרת, מבחינתי כל אדם מאמין או אדם דתי היה בן אדם לא אינטליגנט. אגב, זה... אז שם היה המשבר. את מדברת על זה בעבר, אבל אנחנו בשיא הקרע עכשיו מתמודדים עם העניין הזה. אז כאילו, את יכולה ללמד משהו מהניסיון שלך על איך צולחים את זה ביחד לעם ישראל? המון, המון ללמד, לצאת מהמקום של האגו, לצאת מהמקום... אני מדברת דרך אגב לכל הצדדים ולכל המגזרים, ואני לא פונה פה רק לציבור מסוים, להפסיק לחשוב שאתה הכי צודק בעולם, להבין שכמו שמאיר אריאל אומר בשיר, גם השני יש לו חתיכת צדק קטנה. לתת לו מקום ולתת לו כוחות. המצב במדינה לא משפיע עליכם? אין ויכוחים בבית? כן רפורמה, לא רפורמה? ההפך, ממש. האמת שלא רק... בכלל, אנחנו מרגישים... קודם כל, אצלנו בבית הפוך. אנחנו מאוד, מאוד מכבדים אחד את השני ואת הדעות, שהם לא כל כך... אני חושב בכלל, כל הזמן מנסים להדגיש את השוני שבינינו, בתקשורת ובמציאות החיצונית. ובאמת, כשאתה מדבר ומלבן את העניינים, אז ממילא אנחנו מסכימים על רוב הדברים. תגידו, בפרקטיקה של היום-יום, לשמור שבת, כשרות וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. טהרת משפחה. כן, איך זה עובד? שוח. צריך לשבת ולדבר על הכל ולראות איך זה מסתדר. כמו שהייתי רוצה שיקרה בעם שלנו היום, לשבת ולדבר הילדים למשל. ולראות איך עושים. הילדים והחינוך שלהם והמסגרות שלהם. על הכל צריך לדבר. תשמע, אין פה דרך אחת. אנחנו מכירים המון זוגות במצב שלנו, אין פתרון אחד מוצלח. כן, יש הרבה כמוכם? המון. וואלה. המון. בכל המגזרים דרך אגב. זאת אומרת, גם כאלה שאחד מהבני הזוג יצא בשאלה. צריך להגיד שיש לכם הרצאות. נכון. שמה? מה קורה בהרצאות שלכם? אנחנו מסתובבים בארץ, האמת היא כבר שנים, אבל האחרונה יותר סביב הנושא הזה. ומדברים בדיוק על העניין הזה, של לתת כבוד אחד לשני, לדבר. אני חושבת שבעיקר, דרך אגב, הבעלה הגדולה בציבור, וגם מה שקרה לי בבית, יש פחד נוראי על הזהות. אני פחדתי שהוא ימחק לי את הזהות וישנה אותי, וזה גם מה שקורה כרגע במדינה. נכון. ולהוריד שנייה את הלהבות של הפחד, וסליחה שאני, כן, אני משתמשת כרגע בתקשורת, אבל אני חושבת שגם התקשורת מאוד מלבה את זה. צריך שנייה להוריד את הלהבות ולדבר על מה כן, על איך לפתור, על מה דומה, באמת, על מה אנחנו מסכימים. באמת. ואז מוצאים שאחוזים קטנים מאוד מאוד הם האחוזים של חוסר ההסכמה. באמת. אתם רגע. עושים גם מרצאות ביחד, אני מבין. כן. גם מרצאות וגם מעגלי שיח. מה קורה בהרצאות ומעגלי השיח האלה? אני חושב שדרך אגב, הדבר היפה לראות, זאת אומרת, מזמינים אותנו להמון מקומות, ומלא סוגי ציבורים, גם המון בתיך בעד, אבל כל מיני מסגרות. סגלים של מערכות חינוך יצאו להזמין אותנו למעגלי שיח כאלה, ורואים את הרצון אז, קודם כל לראות, זאת אומרת, מזמין אותנו בתור הסיפור לראות שזה באמת יכול להצליח. זאת אומרת, יש איזושהי כמיהה עמוקה של הנפשות, אני חושב, בשני הצדדים היום, בכלל, בכל העם, לראות שזה יכול להצליח, לראות שבאמת... איך קוראים למופע, להרצאה, איך קוראים לדבר הזה שלכם? קוראים לזה אהבה לא מפסיקים באמצע.
ומבחינתי אפשר להחליף את זה במדינה לא מפסיקים באמצע. מדינה לא מפסיקים באמצע, ואהבה לא מפסיקים באמצע. תודה רבה שהייתם איתנו, דנה ועמית כץ. אגב, פעם שעברה שבדקתי, גם את אישה חרדית. כן. אני נראה כמו שאני נראה. יש פה זוגיות טלוויזיונית שעובדת נהדר. אנחנו לא מסכימים על יותר דברים אשר אנחנו מסכימים, והנה, נשארים בחיים. יפה. ואפילו משדרים יום-יום, שעתיים וחצי, ולא, אין מכות ואין צעקות, מסתדרים יפה מאוד. אהבה גדולה, מה שאת אומרת. אפשר. להמשיך את האהבה של... אמן, אמן. תצליחו ותעלו ותשגשגו, ושהאהבה תמשיך לצמוח ולפרוח. אמן. תודה רבה. תודה לכם.